היה פעם סיפור ידוע, היה אדם אחד שהיה עני מרוד, לא היה לו פרוטה לפרוטה, אין לו כסף. והנה הוא ישן בלילה, מסכן, לא מה להכין את הילדים שלו, הוא ישן בלילה והוא חולם, הוא חולם שבעיירה פלונית מרוחקת מאוד ממנו יש שם מתחת לגשר, איפה הרוסים, מתחת לגשר יש שם אוצר גדול, אם הוא יחפור הוא יביא, הוא יהיה עשיר כמו קורח, למנצח לבני קורח מזמור. המזרו בזה קם באמצע הלילה, שעה שלוש, אשתו ראה אותו קם, אני מרוד, אין לו מה לאכול, לשתות אין לו. קם, מתלבש, אורז חבילה ובא לצאת, אמרתי לו, משוגע, לאן אתה הולך? אמרתי לו, אני הולך לעיר. זה כמו אחד אומר לך, עכשיו אני נוסע לאנגליה. תגיד, השתגעת? אין לך כסף, איך תיסע? לא משנה, אני עולה על הרכבת, יושב לה על הגג. רבותיי, בן אדם יצא, עלה על רכבות, ישב להם על הגגות, דרכים, לא דרכים, הגיע לאותה נקודה אחרי כמה ימים. והוא דבק במטרה, הוא חלם שיש אוצר מתחת לגשר, זה ששעה מתחת לגשר. מתחת לגשר, רבותיי, מי שאומר שם, רוסים, שוטרים רוסים, אלה אם נותנים, רואים מישהו כדור בתוך המוח. חיילים רוסים, זה מתצפת לראות מתי הוא יכול לרדת מתחת לגשר. ויש שם מנורה שמאירה ככה כל פעם מסובבים לראות מי מסתובב שם. והוא ככה מתחבא, מתחבא, מתחבא להגיע מתחת לגשר. מגיע בשקט מתחת לגשר, מתחיל לחפור, פתאום מדורה עליו. הלו! תעצור שם! הם מגיעים אליו. הוא יותר עושה פה. עכשיו הם שתו טוב אלה. שתו רוסים. מה הם יכולים לא לשתות שם בקור הזה? שם אם אין להם מה לשתות, הם שותים את השמן ברקס. חייבים לשתות, שותים. אז הוא עכשיו עומד כולו רואה, תגיד לי מה אתה עושה פה? ואני אגיד לכם את האמת, רק את האמת! אז הוא אומר להם, אני אגיד לכם, אני חלמתי חלום שפה מתחת לגשר יש אוצר. הם תעצמנו, רצו לראות פה, אז אחד אומר להם, תעזבו אותו. הוא מצחיק אותי. אחד מהחיילים צוחק. אמרנו, מה אתה צוחק? גם אני חלמת. אמרנו, מה חלמת? אמרנו, אני חלמת בלילה שבעיר פלונית, הוא מזכיר את העיר שלו, הוא שומע אותו. ברחוב פלוני, זה הרחוב שלו, מספר פלוני זה הבית שלו. בדלת מספר זה וזה, מתחת, בית שלו. יש מתחת לתנור אוצרת. אוצר! מלא כסף, מלא זהב, מטומטם הזה בעד פה, אני לא הלכתי שם, משוגע. אז הוא אומר לה, אז הוא הבין שהוא היה צריך לבוא עד פה כדי לשמוע שהאוצר נמצא אצלו בבית. אז הוא אומר, תעזבו אותי, תעשו את הבא. אתה לא תחזור לפה יותר? לא, לא חוזרת. לא חוזרת. לך! אבל זה תפס את הרגליים שהוא ברח, מגיע הביתה אחרי ארבעה ימים. שאתה רואה את המשוגע הזה, ארבעה ימים לא ראתה אותו, ברח עם רכבות, נכנס בדלת, מתחיל לשבור את התנור, מתבושב את טומטם הזה. ברח, עכשיו שובר תנורים, עד שיש לנו מה להתחמם גם איזה שובר. זוז, והיא מושכת אותו, ואתה זוזי, וזוז, וזוזי. יש פה אוצר, מרץ אוצר, יא מטומטם, יא דפוק, קחו אותך לאשפוז, בואו תצילו. ואני רואה בעיניים עם הגרזן, כולו שחור, שובר את התנור, חופר מתחת. מה זה? שתקי, אמרת שאין כלום, מה תתאר לי? בשלי. מוציא רבותיי ארגז מלא כסף, מלא זהב, מלא אבנים טובות, מלא מרגליות, אוצר של קורח. רבותיי, האיש הזה נהיה עשיר כמו קורח. יש המשך לסיפור הזה, הוא בנה מזה בית כנסת ענק, אני לא נכנס לשם. אני רק רוצה לומר לכם דבר אחד. אתם יודעים מה הוא כתב על שער בית הכנסת? הוא כתב שם שאנשים חושבים שהאוצר נמצא שם, אבל בסוף הוא נמצא אצלך בבית. רבותיי, אנשים חושבים שהאוצר נמצא שם, ממרחק תביא לחמה, שאני אגיע לשם, שם יהיה לי טוב. ועל זה נאמר, שם תהיה קבורתם. מי שחושב ששם יהיה לו טוב, אף פעם היום לא יהיה לו טוב. רבותיי, היום צריך להיות טוב, עכשיו טוב. עכשיו טוב.